האורח הבא שלנו הוא לא קלאודיה סמית, אפשר לתאר אותו במילים גרינברג והמשוטים וקריאת ה... להדר יוסף, לתחרות הריצה, היה יוצא רק כדי להכיר בחורות מיוחנני, תלמידות. ובתם הרבותיי, ברוכים הבאים לספיישל דאר גרינברג. שמע, אני חייב לספר משהו, אני חייב התנצלות לדור חורחמו אי שם, אחי, ב... אני יודע בדיוק על מה אתה מתנצל. על הקיסה. על הקיסה. אתה יודע את זה? אני הייתי ליד הקיסה. אני חייב לו התנצלות מאוד רצינית, אחי. אני הזמנתי אותו לחגוג ביום הולדת שלי, ורגע לפני שהוא התיישב בכיסא כמו של המורים המרופד, אחי, תקעתי לו קיסם, ואמרתי לו, בוא תתיישב בכיסא הזה, והוא פשוט התיישב ב... אחי, הוא לא התיישב, הוא פשוט נפל לתוך הכיסא, לא נעים, אחויה. יצא עם פאקינג חור, אחי. אני חייב לך התנצלות, בן אדם, סליחה. סליחה. אבל אתה עולה, אתה חושב תכלס שהאירוע הצליח, שבואו אנשים? אבל אני לא יודע. אבל אני לא יודע מה מדובר, אחי. טוב. אז לא, ברצינות עכשיו. לא, סבבה, הכל טוב. בגדול, אוקיי. ככה, זה התחיל ממפגש נושא, זה התחיל קודם כל מנשף תיכון היובל חוזר פעם שנייה. כל מי שהפסיד, אתה יודע, השתקר לפני, וזה פה שם, חזרנו לדבר על מה שהיה, פלוס קצת ג'וס, מה היה בתיכון, זה פה שם, הזוגות מעבר, זה בבא בבא. אני נכנסתי לכמה לייבים, היה מוצלח. זה אמר, בלי בבא, סבבה. ואז פנו אליי, ואז פנו אליי לתיכון ראשון לי, כל מיני, אתה לא את הכפפה, לשמה, מה אני, לא, אני צריך להתגלו גם. לא יודעים, לא יודעים, לא יודעים, מה אמרתי, מה משותף לכולם? ספורט חצות. ואז היה את המשדר הזה, והשם, היו שם הדברים, תראה, הרי בסופו של דבר, נניח, עם מור ביטון, אני אף פעם לא דיברתי איתה. היא לא ידעת כמה היא מרגשת אותי. וואו, אחי, היא הייתה הדבר, אחי. היא הייתה עוברת, ואני לא יודעים לדבר, אני הייתי... אתה יודע שהייתה, כשהייתי עצום בכלא ארבע, היא הייתה... שופרת. כן, אחי, מדענית. מדענית. איזה שנפץ, אחי, חומר. תשמע, היה לי היכרות, אחי, מאוד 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 קרובה עם נפץ בשם שרקן, אחי. ניסיתי לראות אותו מהתחת, אחי, בהתערבות מטומטמת. בסופו של דבר זה אמור לטוס, לעשות... ולטוס ולהתפוצץ בסופו של דבר. אבל הוא לא טס, אחי. הוא נשאר לי תקוע בתחת, אחי, ואף הוא מלא גיצים, והמזל שלי שהוא לא התפוצץ, אחי, כי הייתי מגיע לבית חולים עם תפרים לא נעים, ולא הייתי יודע איך להסביר את זה. אתה מבין מה אני אומר? שברת מיוד לעמד ברוך. אני התאבלתי. זה היה רגע היסטורי, אחי. רגע היסטורי. כל הילדות נשארה בבלוק ההוא, עם כל החברויות של פעם. היה רגע קשה, אבל הגענו לבית חדש, אחי, ולמציאות חדשה, ומשם התחילו חיים חדשים, אחי. ולאן עברת? עברתי לנחמיה. נחמיה, הרחוב האגדי, שממנו צמחו חיים חדשים. לא בכדי. חלום. איך זה היה לטייל עם ציפי גרינברג בהודו? מדהים, אחי. באמת אני אומר לך, מדהים, מדהים, מדהים. לקחת את אמא להודו? לא יודע, לא כל אמא. אבל לי ולאמא שלי יש קשר מאוד מיוחד, והיה לי את הטיול שונה, אבל טיול מאוד מאוד מענה. באמת, באמת, באמת. ציפור, אוהב אותך. ציפי, זה הגור, ושכנות עם אריאל ענבי. שכנות טובה בסך הכל, אחי. באמת שכנות טובה. אחלה ענבי שבעולם. באמת אחלה ענבי. האם אתה מתחרט על כל רגעי האימה שגרמת כששיחקת בנק הפועלים? וואי, זה אחד המשחקים שאני יותר אהבתי. אתה רוצה לספר לנו מה החוקים של בנק הפועלים? בעיקרון זה מי שמתחילים כולם בחוץ, מי שבועט הכי חזק לשער ומנסה להעיף את הכדור כמה שיותר רחוק, הבא אחריו צריך להכניס את הכדור לשער. אם הכדור הגיע יותר מדי רחוק, יש לך הזדמנות להקפיץ את הכדור עד לשער ולבעוט אותו. לאט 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 מי שמחתים מתחיל להיכנס לשער, ובוא נגיד שאני שברתי שם אף ושניים. מה הפציעה החמורה ביותר? שבירת אף, והיה גם פתיחת סנטר אחת. מי זה היה? אף נראה לי יובל... אף היה רועי יוחנן, לפעמים אני... אם זיכרוני אינו מטה בי. רועי, סליחה גם, אני... אז זה קרה, וכולם אמרו, זה חייב לקרות. זה חייב לקרות, זה מוחשי. שמנו את זה בצד, זה היה כאילו התמימות של הסגל הראשון.
שכולם, כל המדינה באותו... אחורה כבר, אחי. באותו דבר, ואז, אז קרה, יצאתי לרחוב, מחאות, זה עניינים, אבל... הפורט, ולמה אני חוזר אחורה? למה אני חוזר אחורה? כי אני חושב שבסופו של דבר, אף פעם לא היה זכור לי שהיה כזה שסע בציבור. לא משנה מה הדעות שלך. באמת. לא משנה מה הדעות שלך, ולא משנה למי אתה מצביע, בסופו של דבר, אנחנו אוהבים אחד את השני, שונים, אך דומים. ואני חושב שהשלב הבא, אחרי כל הרחבות, אחרי כל הדברים האלה, יהיה שאנשים צריכים לקחת אחריות על הקהילה שלהם. אנשים צריכים לחזור לבייס, לשלט שלהם, ולבוא ולהגיד, אני אוהב את כולם, ואני רוצה לעשות להם טוב, אני לוקח אחריות על הקהילה. וואי, אני אוהב את מה שאתה אומר. אני באמת משפיע. וזה... תשמע לו לרשות הממשלה, אחי. לא, אני לא רוצה ללכת. למה אתה לא רץ לרשות הממשלה? אני לא צריך את זה. לא. מפגן. לא, לא לרשות הממשלה, משהו בקהילה, שיהיה מישהו צריך, כמו... לא צריך את זה לראש שלו. אחי, הוא סטלן, אחי, מה, הוא סטלן בטוח. רגע, אז מה לא רוצה לעשות איחוד של כל שנתון 93? כל מחזור 93 לייב, לא, יבוא ללקוחה השני או אפילו לימבה, בלי ערב מסיבתי. וואו, אחי. אשכרה בחסות זה גדול, אחי, אתה חייב לעשות את זה. אבל לא דיברנו על זה, לא דיברנו על... חסות באמת, יהיה מצחיק. חסות, לא, עשינו בחסות. לא רוצה לקדם בשר, אתה מה... רגע, מה לא דיברנו על... לא דיברת איתי על בנות, לא... תשמע, אני יכול לספר לך עכשיו זה. קצת... היה לי חברה בשם עדי קדרון, אם אתה זוכר. אחי, היינו חברים, בכיתה ד' הלכתי אפילו ללמוד איתה לכמה מבחני חשבון, אחי. ההורים שלה היו רופאים. רופאים. אבא שלה בא לעשות לנו גבס דוגמה. נכון, הם היו בעלי תארים. נכון. ויובל מזרחי, אחי, הייתה גם קראש מאוד רציני שלי. יובל מזרחי, כן. ואז בנגיד? בנגיד הייתה את אריאל אנדה, אחי. הייתה גם את קרין אוחיון, ככה שקצת צ'וטטנו, אחי, והיה ב-ICQ אז בזמנו, במסנג'ר. מה הכינוי הראשון שלך שהיה ב-ICQ? דרלה. דרלה? לא, לא, דרלה, כן, אתה יודע מה כן. לא, ICQ. אני אמינם בעברית. אשכרה. א' מ', י' נ' מ'. מתאים לך אמינם. כן.